היום אנחנו נדבר על האם כדאי ללמוד אפטר או פרימייר או תוכנת עריכה, והאם בכלל יש ביקוש לזה בשוק. מה המצב חברים, ברוכים הבאים שוב לערוץ שמיעת קולות לצילום, עריכה ואנימציה, לי קוראים רף, וכמו שאמרתי, אנחנו נדבר על האם בכלל כדאי להיכנס לתחום הזה של יצירת תוכן ויזואלי נגיד ככה, והאם כדאי ללמוד אפטר, או האם כדאי ללמוד בימוי, ואם בכלל יש לזה ביקוש. אלו כמה נקודות חשובות שיכול להיות שאנשים רוצים להיכנס לתחום הזה, או שחבר'ה יותר צעירים שעדיין לא יודעים מה הם רוצים לעשות והם לא בטוחים שהם רוצים להיכנס לתחום הזה. אני אספר פה את דעתי האישית בנושא הזה. אתם יכולים להסכים עם זה, אתם יכולים לא להסכים, אני אשמח לקרוא בתגובות האם אתם מסכימים או לא. אז מאיפה בעצם מגיע הסרטון הזה? אני קיבלתי הודעה לפני כמה ימים על בחור שאמר שהוא רוצה ללמוד אפטר, האם אני ממליץ לו ללמוד אפטר, והאם כדאי לו ללמוד אפטר ובימוי. כי הוא שאל את זה כי הוא רוצה לדעת האם יש לזה ביקוש בשוק. אז קודם כל תיכנסו לכל אתר של חיפוש עבודות, גם בחול, גם בארץ יש את התעשייה, ויש, אני לא יודע אם All Jobs עדיין קיים, לא חיפשתי שם מזמן שום דבר, וגם בקבוצות בפייסבוק אני כל פעם רואה אנשים שמחפשים תמיד אפטריסטים, מחפשים עורכים, ומחפשים בעצם אנשים שיודעים לעבוד עם התוכנות האלה. אני לא נכנס עכשיו כרגע לכמה אתם יכולים להרוויח מזה, כי זה מאוד תלוי בעצם ביכולות שלכם ובשם שלכם, עד כמה מכירים אתכם. יש לכם אפטריסטים שהם לא יודעים כלום ויש להם שם מטורף והם יכולים להרוויח אלפי שקלים על כל פרויקט, ויש לכם אפטריסטים שהם תותחים ואף אחד לא מכיר אותם והם יקחו איזה 100 שקל, אתם יודעים. זה ככה מטאפורה, לא ספציפית, מכוון לאף אחד. מה שאני חושב שאם אתם הולכים להתחיל בתחום הזה, וזה מה שאני רואה מאוד, מאוד בולט אצל אנשים שלומדים רק אפטר או שלומדים רק אילוסטרטור או רק פוטושופ, אתם בעצם לומדים כלי, זה כמו לדעת ללמוד לצייר עם עיפרון. אתם יודעים רק להשתמש בכלי הזה, לימוד באפטר זה רק ללמוד את האפטר, ללמוד את הכלי הזה. ללמוד פרימייר זה רק ללמוד את הכלי. מה שבעצם יותר חשוב, ואני ממליץ לכם, אם אתם הולכים להיכנס לתחום הזה, תלכו ללמוד לימודי עיצוב במקביל, או לימודי עיצוב במקביל. ואני אומר את זה מתוך ניסיון, אני למדתי 4 שנים עיצוב, יש לי תואר בעיצוב. עד כמה התואר הזה כנייר שווה משהו, שווה לתחת בארץ שלנו, הוא שווה בכל העולם, לאף אחד זה בתחת לא מעניין. זה עוד איזה וי כזה שיש לכם תואר. אבל אתם לומדים עיצוב וזה נותן לכם חשיבה של יותר עיצובית. אני רואה ממש הבדל בין אנשים, ושאנשים שאני עובד איתם ועבדתי איתם, שלמדו עיצוב, ואנשים שלמדו נטו תוכנה. פתחתי פוטושופ כדי להמחיש לכם למה אני מתכוון כשאני אומר עיצוב שהוא לא טוב, לדעתי זה עיצוב לא טוב. בואו נראה לכם דוגמאות לעיצובים לא טובים לדעתי. אני בטוח שאתם ראיתם בכל מיני קבוצות או בכל מיני מקומות אחרים בפייסבוק או לא משנה איפה, נגיד כרטיסי ביקור שנראים ככה. זה יכול להיות שחלקכם אולי יגידו, לי זה נראה סבבה ואני לא רואה פה שום בעיה, יכול להיות שזה עובד לכם. וזה מה שאני בדיוק אומר, שאנשים שיכול להיות שאולי להם את הידע העיצובי, בשבילהם זה יהיה סבבה, אבל בן אדם שאולי טיפה יש לו את זה, רוב הסיכויים שישים לב למשהו פה לא בסדר, למרות שהוא לא יוכל אולי להגיד בדיוק מה לא מתאים לו לבן אדם שאין לו נגיד הכשרה מקצועית. אז בואו ניקח לדוגמה את הדבר הזה ואני אסביר לכם לדעתי למה העיצוב פה לא עובד. יש לנו פה הרבה אלמנטים גדולים, זאת אומרת, קודם כל מה שאמור למשוך את העין שלי זה השם של החברה, כרגע הוא יחסית קטן לכל הפרחים האלה הענקיים שקורים פה, וזה פשוט מסיח את דעתי בכלל ממה שקורה פה. החלק הלבן כאן הוא הרבה יותר מסיבי מהפונט. האתר שאמור להיות בעיקרון אינפורמטיבי, ברגע שאני אקטין את זה וזה אמור להיות כרטיס ביקור, אני בכלל לא אוכל לקרוא אותו. ובעצם המשקל של אלמנטים פה זה הבעיה, וזה בעיה עיצובית. שימו לב לפה בכלל, פה זה בכלל בלגן מטורף, יש לי פה הרבה טקסט, ותנסו אתם, תגידו לי מה הדבר הראשון שקופץ לכם לעין כשאתם רואים את הכרטיס ביקור הזה. אני לא יודע מה, אני מתפזר פה בכל הדברים האלה, יכול להיות שבן אדם שעיצב את זה עבד באיזשהו בית דפוס, או שהוא בכלל עבד בפאורפוינט, או שלא יודע מה. אז כן, הוא יודע תוכנה, הוא יודע לעשות את הגרדיאנטים האלה, יודע לשים כיתובים, אבל אתם רואים בסוף שמשהו פה לא עובד, זה לא הידע, וזה לא חוסר הידע בתוכנה, זה חוסר ידע בעיצוב. התוצאה הסופית היא תהיה שונה לגמרי, כי צריך לדעת להרכיב קומפוזיציה, לדעת להרכיב גם באפטר אם אתם עושים מושן גרפיקס. אתם יודעים, צריכים לדעת שהפונט הבולד הזה הולך טוב עם פונט דק יותר, הגדלים של פונטים, מיקומים, יחסים, גולדן רשת, צבעים, כל הדברים האלה, אתם חייבים לדעת את זה ואתם צריכים שיהיה לכם את החוש הזה לפתח אותו. מפתחים את החוש הזה בלימודי עיצוב. לדעת לעצב מודעות, זה לא רק לדעת פוטושופ ולדעת לשים פונט היבו 36 על תמונה.
אתם צריכים לדעת למה אתם עושים את זה, אתם צריכים לדעת לספר את הסיפור בעזרת הייצור, אתם צריכים לדעת שאם אתם עכשיו שמים תמונה של ילד בוכה, זה משדר משהו, והפונט הזה שאתם שמים למטה צריך לדבר עם התמונה. רוצה להמחיש לכם למה אני מתכוון בעצם כשאני אומר שלדעת עיצוב, לדעת לבחור את התמונה הנכונה, לדעת לעשות את הרעיון הנכון, לדעת לחשוב על הרעיון, כי בעצם בסוף רעיון זה מה שחשוב, הסיפור זה מה שחשוב, והכלים זה כבר משהו שהוא כלים בעצם, זה מה שעוזר לכם להעביר את הרעיון. שימו לב למודעה הזאת, אני לא יודע אם זו מודעה אמיתית של צ'ופה צ'ופס, יכול להיות שעשה את זה איזשהו סטודנט, אבל בואו רק נפענח אותה. הכל מתחיל פה בעצם כי במודעות אנחנו קוראים מודעות באנגלית, אנחנו קוראים משמאל לימין. אז יש לנו פה את החלק הראשון, שזה בעצם מה שמושך לנו את העין, זה החלק הכאה יותר של המודעה, עם הרבה דיטיילס, שם בעין שלנו קודם. ואז מה שמעביר אותנו זה הקו הזה של הנמלים, שהוא כביכול עוקף את הצ'ופה צ'ופס ומוליך אותנו אל הלוגו של הצ'ופה צ'ופס. ולמה בעצם הנמלים עוקפות את הסוכריה הזאת? כי היא ללא סוכר, וזה בעצם הרעיון של המודעה, שהם יצאו בסריה של צ'ופה צ'ופס ללא סוכר, ובעצם הוא כל כך ללא סוכר שאפילו הנמלים לא נמשכות אליו. שימו לב עד כמה זה פשוט, עד כמה ביצוע פשוט, כל מה שצריך זה לקחת, לצלם את זה ולשים לוגו. אני בטוח שהאלמנטים האלה הורכבו בתוכנה, הם לא צולמו אחד על אחד, אבל עדיין, אם יש לכם את הרעיון, הביצוע הוא נהפך לכל כך פשוט, ואתם לא צריכים לדעת עכשיו קומפוזיט רציני בתוכנות, אתם יכולים לעשות את זה בצורה פשוטה, ופה בעצם מה שאני בא לחדד שוב, הרעיון הוא קודם כל, וזה מה שאתם לומדים במקומות לעיצוב. בואו נראה גם עוד את המודעה הזאת, שימו לב למודעה של כנראה איזשהו התרמה לדרך ריצה, מרתון, התרמה, אבל הרעיון פה די פשוט, יש לנו את הנעליים שהן בצורת ריאות והן במרכז, שזה בעצם הרעיון, אנחנו פה כנראה אולי זה משהו נגד סרטן, ומה שאחרי זה מוליך אותנו זה על מה בעצם מדבר הרעיון. אוקיי, אני רואה פה ריאות והסרוכים למטה מוליכים אותי לטקסט run for them, they'll keep running for you. למטה יש לנו את הלוגוים, שימו לב לעוד מודעה גאונית שזה בעצם של אייג'קס, אני לא יודע איך קוראים את זה, אני מבין שזה מגוונים, כן, זה מגוונים שהם בעצם מנקים הכל, ויש לנו פה סוג של מיץ שנשפך, אבל כיוון שניקו את זה עם המגוונים האלה, אז כאן נקי לגמרי, ואיפה שלא ניקו, המיץ עדיין נשפך ועדיין מופיע. וגם שימו לב שהאלמנט קודם כל מושך אותנו לעין, זה החלק העליון, מפה הסיפור מוליך אותנו למטה, אוקיי, אנחנו מבין שיש לנו פה איזה משהו שעבר, עוד למטה, ואנחנו מגיעים לפתרון שזה בעצם, יש לנו קו שמוביל לפתרון שזה בעצם אייקס, ללוגו. וזה שוב, וזה רק נטו רעיון, אין פה שום כלים, שום ביצוע, שום כלום, והוא כל כך גאוני ופשוט שאתם, מפה אני פשוט יכול לעצור, כי אין לי סיבה להמשיך אחרי זה, להסביר את הסיבה למה רעיון, ולמה לדעת לחשוב על רעיון, זה יותר חשוב. שימו לב שיש לפה, יש לנו פה איזשהו סטיקר של כאילו נייק, אני לא יודע אם זה אמיתי או לא, אבל עדיין הרעיון פה עובר. יש לנו סטיקר של נייק שחוסם את הכניסה למדרגות הנאות, וכיוון שנייק זוהי חברה של פיטנס, של כושר, אז הם אומרים לנו, תעצור, אל תלך למדרגות הנאות, לך למדרגות, כי פה אתה בעצם תעשה את הכושר, אתה תזוז קצת, תשרוף קלוריות, כאשר כאן אתה לא עושה כלום, וזה סתם לאנשים עצלנים, נגיד ככה. וזה כל כך גאוני ופשוט שמי שחשב על זה אפילו לא צריך לדעת, לא פרימייר, לא אפטר, לא פוטושופ, לא כלום, רק צריך לדעת לשים לוגו ועל פס צהוב, זה כל כך פשוט. וזה מאוד משמעותי, ופה זה יהיה לכם את היתרון על פני כל ילד שבעצם יכול להוריד אפטר אפקטס, כל ילד יכול להוריד פרימייר. הם אפילו לא יכולים לקנות אותה, זה מה שמצחיק. הם יכולים עכשיו להוריד דווינצ'י בחינם והם יכולים ללמוד את התוכנה, להיות תותחים בתוכנה, אבל אם אין להם את החוש עיצובי הזה, אתם תראו הבדל משמעותי בעבודות שלהם, העבודות ייראו גרוע. שימו לב, תעברו פעם בקבוצות, תראו את העבודות שאנשים עושים, ואתם שימו לב שיש עבודות שמשהו שם לא מסתדר. וזה בעצם אנשים שהם יודעים תוכנה, הם לא יודעים עיצוב. אותו דבר כנ"ל גם לגבי פוטושופ, לגבי אילוסטרטור ולגבי כל תוכנה אחרת. אם יש לכם ידע בעיצוב, בקונספט, בחשיבה, יש לכם את העין שיודעת להבדיל בבנייה של הקומפוזיציה, יהיה לכם יתרון משמעותי, גם אם החיסרון שלכם יהיה טיפה בידע בתוכנה, זה מה שתמיד אפשר ללמוד. לא חסר ידע באינטרנט ללמוד על כל תוכנה, אלו הם נתונים יבשים שאתם יכולים ללמוד. מה שחסר זה בעצם בן אדם שיסביר לכם, שיראה את העבודות שלכם וילמד אתכם על הטעויות שלכם, מה כדאי לשנות, למה לשנות ומה כדאי לשפר בעבודות שאתם עושים. אז כדי לסכם את זה, אם אתם רוצים ללמוד תוכנה, ואם אין לכם שירות אחרת, אז אין מה לעשות, אז זה מה שיש. אם אתם רוצים ללמוד תוכנה כדי להיכנס לתחום, אני מציע לכם להתחיל מהתחום ולא מהתוכנה, לא מהכלי. אם אתם רוצים לדעת לצייר ציורים, אל תתחילו לדעת לחדד עיפרון, תתחילו לדעת איך לחשוב על לצייר את הקומפוזיציות האלה.
חבירה כזאת קצרה, אני אשמח לשמוע את דעתכם בנושא הזה. אם יש לכם, אם יש כמה חבר'ה ממכם שלמדו רק קורס או שלמדו תואר, אני אשמח לשמוע איך אתם בתחום, האם זה תרם לכם לדעת עיצוב יותר, או שזה לא תרם לכם, או שאתם חושבים שלדעת תוכנה זה מספיק לגמרי. טוב, חפרתי לכם מספיק. אם אהבתם את הסרטון הזה, תעשו לו לייק, תירשמו לערוץ ותשתפו את הסרטון הזה. אם יש מישהו שאתם חושבים שכדאי לשתף את הסרטון הזה, אני רק אשמח, זה יעזור לי לפתח את הערוץ ולעשות את הסרטונים בשבילכם. אני גם פתחתי ערוץ פטריון, אני מציין את זה בכל סרטון, שבו אתם יכולים בעצם לתרום לערוץ לתרומה כספית, וכמובן שזה לא סתם תרומה שהולכת לפח, אני מפתח עוד תוכן בשבילכם, והתרומה הזאת שלכם מאפשרת לכם לקבל כל מיני פרקים, כל מיני בונוסים, גם לתת לכם פידבק על העבודות שלכם, גם לעזור לכם בכל מיני תקלות שיש לכם בתוכנה כזאת או אחרת, אפילו לתת שיעורים פרטיים, הכל תלוי במה אתם תבחרו, באיזה תרומה שם באתר, אתם תראו את זה בקישור למטה פה, אז הקישור של הפטרון יהיה פה בתיאור. טוב, נתראה בפעם הבאה, הייתי רף, ביי.